קוראים לי סרמאי. דניאל, אבא של מירון בנואן. השם שלי אתה יודע, מהרי. לא מדברים כל כך עברית טוב בבית, ההורים כאילו של הקהילה. בבית אין לנו זמן לעזור להם בשיעורים או בלימודים. הילדים שלי יש לי גם לומדים בשיעור בית, זה טוב, זה עוזר. אנחנו לא יודעים כמה זמן אנחנו נשארים בישראל. היום, מחר, מחרתיים, לא יודעת. כי אם יהיה להם אנגלית, בחס חלילה הם הולכים למקום אחר, הם מדברים עם אנשים אחרים באנגלית. כי זה אנגלית שפה כללית של העולם. הם לומדים פה כל הזמן, הם שוכחים, כולם מדברים עברית, אבל שפה שלהם גם צריך לדעת, לא ישכחו, לא יהיה להם בעיות אחר כך. הילדים שלי מאוד אוהבים לבוא לפה, נהנים פה, כיף להם. אני רוצה שהמרכז יהיה פתוח, כאילו ימשיכו לבוא לפה. חבל על הזמן, יש להם סבלנות, הם עובדים גם, מכבדים אנשים. הם עוזרים אחד לשני ועוזרים לנו, הם עוזרים לילדים שלנו.